תודה, שרגא. פעמיים תודה על הפורום הזה עם נציגי התעשיינים במדינה, שמכיר לא מעט מכם ומוקיר את פעולתכם למען החברות, הפירמות שאתם מובילים, אבל במצטבר למען מדינת ישראל. כי ללא היסוד הכלכלי אין לנו יכולת לקיים את הביטחון ואת החברה ואת החינוך ואת הבריאות. ואתם נדבך מאוד מאוד חשוב בכלכלה הישראלית, שהיא סיפור הצלחה גדול. בין השאר משום שהצלחנו והשכלנו לאגד כוחות במשבר שפקד את העולם. וקודם כל כאן אני רוצה לברך אותה, שרגא, ואת חברנו עופר עיני, יו"ר ההסתדרות, שיחד עם הממשלה, עם שר האוצר ועם הממשלה כולה, השכלנו לשלב ידיים בעסקת חבילה שלא הייתה עשרות שנים, אבל שאני חושב שהיא תרמה הרבה מאוד לייצוב המשק, מה שמאפשר לנו לצאת מהמשבר הזה. ובהזדמנות הזאת אני רוצה גם לברך את חברי, השר הצעיר והנמרץ גלעד ארדן. אתמול ישבנו עד שעה מאוחרת, גם שלשום, כדי להעביר חוק שתכף אספר לכם אודותיו, והוא חשוב לכם ולכולנו. ואתה הקפדת על מרכיב איכות הסביבה והגנת הסביבה, אבל בשום שכל, מתוך ידיעה שזה מרכיב אחד בצמיחה מבוקרת שמשאירה לנו את העתיד, את היסודות של נוף ואוויר ומים נקיים. ואני רוצה לברך גם את חברי הכנסת, חבריי, חבר הכנסת חיים כץ, יושב ראש ועדת העבודה והרווחה, וחבריי כרמל שמה ושי חרמש, הם כולם עוסקים בהיבטים שונים של הכלכלה וגם של החברה וגם של החקלאות. זו עבודה קשה וסיזיפית. אני חושב שהציבור לא יודע עד כמה קשה עובדים השרים וחברי הכנסת, והם עובדים קשה. אני יכול להעיד, ואני מעריך את זה, גם אתם. ואני רוצה לברך כאן את הנשיאים לשעבר שקדמו לך, שרגא, בעבודה החשובה והמתמשכת הזאת, דן פרופר ועודד טירה וחברים רבים אחרים שנמצאים כאן, שפעלנו יחד ברבות השנים. הצרכים שמתגלים ברבות השנים, חלק מהם הם קבועים, חלק מהם משתנים עם המציאות המשתנה. יש דבר אחד שמתרחש, שלפעמים יש לך בעיות שהולכות ונצברות ואתה לא מטפל בהן. ואז הם מגיעים לממדים אקוטיים. אחת הבעיות שאנחנו עומדים בפניהם היא תוצאה של ההצלחה של המשק הישראלי. המשק הישראלי הוא כרגע מוגדר כמשק מפותח, ובהשוואות הבינלאומיות, בלי לבטל את הקשיים שדיברת עליהם, אנחנו צולחים את המשבר הזה טוב יותר, אני אהיה זהיר, כמעט מכל המדינות המפותחות. יוצא איפה שאנחנו מתרוממים למעלה העולם הראשון, ולצערנו זה לא המצב בעולם השלישי. וחלק מהמדינות והכלכלות בקרבתנו סובלות וסובלות מאוד. לכן נוצרת משיכה שלנו, של המשק שלנו שהולך ומתפתח, והוא מתחיל למשוך ולשאוב אוכלוסיות ממדינות פחות מפותחות, ולמעשה ישראל היא המדינה הראשונה והיחידה שאתה יכול ללכת ברגל מהמדינות המוכות ביותר מבחינה כלכלית בעולם השלישי, אתה יכול ללכת ברגל, לעבור את סיני ולהיכנס לישראל. ואלפים ורבבות עושים זאת. וקיימת סכנה שהתנועה הזאת, ההסתננות הבלתי חוקית של עובדים לישראל, תלך ותגבר, וזה קורה. זה משנה את הנוף הדמוגרפי שלנו. אני לא יודע אם הייתם באילת לאחרונה.
או בערד, לא תכירו חלקים של הערים האלה, תיכנסו לתל אביב. פה, בתל אביב. לא תכירו חלקים מתל אביב. וחלק מהשינויים האלה הם לא דברים שהייתם מברכים עליהם. לא מבחינה חברתית ולא מבחינה תרבותית ולא מבחינה לאומית. זה דבר שמוכרחים לעצור אותו. עכשיו אנחנו הולכים לעצור את זה. אני טס מכאן לנגב, להר חריף ולמבואות עזה, על מנת לסייר לפני החלטת ממשלה שאנחנו נביא בעוד שבוע, לכל היותר בעוד שבועיים, וההחלטה הזאת תהיה על יצירת מכשול להסתננות מאפריקה לישראל. המכשול הזה יהיה חלקית קרקעי, בדרום ובצפון, ובאמצע הוא יסתייע בעיקר באמצעים אחרים, לכל אורכו הוא יסתייע באמצעים אחרים של ניידות כוחות ואלקטרוניקה ואמצעים אחרים, אבל אנחנו הולכים לייצר מכשול. כי אחרת השיטפון יבוא ואנחנו לא יכולים להשתתף. אנחנו הקמנו מדינה יהודית ודמוקרטית, היא נשענת על רוב יהודי בתנאים של דמוקרטיה ולא של הצפה של עובדים בלתי חוקיים. יש לזה גם צד שני, אני בטוח שרבים כאן יסכימו לכך. הנה משהו שאולי לא כל כך יהיה נעים לכם לשמוע. כי הצד השני של המשוואה תהיה חקיקה ואכיפה נוקשה מאוד נגד מעסיקים שיביאו עובדים זרים באופן בלתי חוקי. יש שני צדדים למשוואה הזו. אנחנו יודעים מה המשמעות של זה. אנשים פשוט תופסים, מסלקים דווקא את השכבות החלשות בחברה הישראלית, פשוט מוחקים את מקומות העבודה שלהם, מושכים את השכר כלפי מטה למחירים ועלויות של עולם שלישי, ואנחנו חייבים להגן גם על העובדים הישראלים, אבל דבר נוסף, וזה המרכיב השלישי, אנחנו חייבים לעודד ציבורים שלמים באוכלוסייה הישראלית להיכנס לשוק העבודה. זה אגב ההערה המרכזית של הדוח של ה-OECD, שאנחנו כנראה ניכנס אליו השנה, זה דבר שאני עובד עליו מאז 96, וגם אחרים עסקו בזה, זה דבר חשוב מאין כמוהו. ואני מקבל את זה בברכה, משום שאז אנחנו יכולים לראות מה הסטנדרטים המתבקשים. אנחנו מפגרים בתעסוקה של האוכלוסייה החרדית והאוכלוסייה הערבית, הלא יהודית, בעיקר המוסלמית, לא הנוצרית. אז אנחנו נייצר את אותו מכשול לחדירה, לשיטפון של עובדים בלתי חוקיים, יש לזה גם היבטים ביטחוניים. אנחנו נאכוף את אי-העסקתם של עובדים בלתי חוקיים, אבל אנחנו גם אנחנו מעודדים ונעודד עוד יותר כניסה של אחרים, של חרדים ושל ערבים לשוק העבודה, משום שזה מה שמוציא אותם מהעוני, וזה מה שנותן גם את ההשתתפות בתל"ג במקומות העבודה בתעסוקה. זה פותר לכם בעיה, זה פותר למדינה בעיה, זה פותר לאוכלוסיות האלה את הבעיה, את היציאה מהעוני. זה שילוב של שלושה דברים שאנחנו יכולים לעשות, אבל מרכיב כל זה ישתף אם לא נוכל לעצור את התנועה העצומה הזאת מהעולם השלישי לעולם הראשון מבחינת אותה הסתננות. ועל כן אני אדבר על הדברים האחרים יחסית במהירות על מנת לאפשר לכם לעבור לדיונים נוספים ולאפשר לי ללכת לדרום ולהניע את ההחלטה הזאת. אני חושב שהיא פשוט חיונית מבחינה לאומית. עכשיו